עכשיו נדבר על בחור חביב שקוראו לו משה רבנו. עכשיו, אז הנושא היה ככה. אז בתפיסה הדתית, משה רבנו נחשב לטופ לבל. בקצה העליון, נניח, בסדר? עם כל הדאווין, הוא לא זכה להיכנס לארץ. לא זכה, אבל בוא נניח שהוא טופ לבל. דווקא להתבקרו למשה, מה נהיה? מה זה באמת משה? רגע, אני רוצה לדבר, לא, כי הפואנטה היא... הפואנטה היא שאת מה שהוא באמת רצה הוא לא קיבל. הבנת? הוא קיבל מלא דברים. אבל את מה שהוא באמת רצה הוא לא קיבל, תבין? זה כמו שמישהו אומר, אני... אבל אני אומר שהוא באמת רצה. אם היה באמת רוצה, אני אדבר. הוא היה באמת רצה. תקשיבי, את מה שהוא באמת רצה, הוא לא היה צריך לקבל, כבר יש לו את זה. אני אומר, בדימוי, בסיפור. כאילו יש לך הכל, אבל את מה שאתה רוצה לא תקבל. כאילו, אתה תדע את התורה ואת זה ואת זה ואת זה, אבל אז בסוף יהיה משהו שלא תבין אותו. כאילו, אתה תקבל, תדבר עם... מה שאתה רוצה, תקבל את התורה, אבל לא תראה את אלוהים. כאילו, הכל הכל חוץ מהדבר האחרון. כאילו, הדבר הכי חשוב לא ייתנו לך אותו. כאילו, ייתנו לך הכל חוץ למת מה שאתה רוצה. אני חושב שזה סוג של דוגמה שהתורה באה לספר פה, או שרחבו... אני חושב שזה דוגמה טובה למה לא לעשות. ודוגמה טרגית, זה סיפור טרגית. על בן אדם שעשה את כל הסיפור, ובסוף אמרו לו, אתה תראה את הארץ ולא תיכנס. אחרי שהיית צדיק ועשית וזה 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 וזה, אומרים לו, אתה רואה שם? הנה, אתה לא תגיע לשם. ככה, מה אתה תעבור את הקילומטר, כנס, לא, אתה תמות פה ולא תגיע. שלא נדע איפה הוא נקבע. לא משנה, זה סיפור זה. עכשיו, בוא נתקדם בנושא. בכל מקרה, בתפיסה הדתית, משה רבנו נחשב לדבר הכי חכם. טוב לב. עכשיו, השאלה שנשאלה, האם כל אחד יכול להיות משה רבנו? כן או לא. שזה בעצם השאלה, האם כל אחד יכול להיות אלוהים, כן או לא. למה זו אותו שאלה? ואז היה שם מישהו שטען שמשה רבנו הייתה לו נשמה מאוד גבוהה. טען, הייתה לו משה רבנו נשמה מאוד גבוהה. ואז אני ניסיתי להסביר לו, מה זה אומר נשמה גבוהה? נשמה מעולם האצילות. יש עוד ארבע עולמות. ואז אני ניסיתי להסביר לו... יש ארבע עולמות בקבלה. אצילות, בריאה, אצילה, אצילה. ואז משה רבנו היה באצילות, לכן הוא הצליח. אז אני ניסיתי להסביר לבחור שאמרתי לו, תקשיב, גם אם יש לך נשמה הכי נמוכה, מהכי נמוך, אבל הנשמה עצמה, מה היא עשויה? מאלוהים. אז אמרתי לו את זה בצורה אחרת, אמרתי לו, זה עשוי מהאין סוף. אז מהצד של האין סוף, מה זה משנה אם אתה מגיע דרך האצילות או מגיע דרך העשייה? אתה בכל מקרה בסוף באין סוף. ואז התפתח שם איזה דיון, ואז היה שם טיעון מאוד מדהים, כן? כאילו, כמה שהוא לא נכון, אבל הוא מדהים שיש אנשים שחושבים שהוא נכון. היה שם טיעון שאמר, לא יכול להיות שאפשר להיות צדיק כמו משה רבינו, לא יכול להיות. זה באמת טיעון מדהים. אבל למה? מה הייתה הוכחה? כי ככה, כי אם אני אומר שאפשר להיות כמו משה רבינו, זה בעצם אומר... עכשיו, אז במה זה תלוי? אז הוא אומר לי, זה מה זה תלוי? הוא אומר, במאמץ. הוא משה רבנו. מה? רבינה שם זה דוגמה. זה בכלל אין מה לדבר. בוא נניח, זה בכלל אין מה להיכנס לזה. זה נזכר. מה זה משה רבנו? מה הוא מבין? הוא לא מבין על מה הוא מדבר, כאילו. מה? הוא אומר, רוצה להיות... אתה רוצה להקשיב. זה לא משנה בכלל. בעיניו, יש לו אידיאל, הוא חושב שהוא לא יכול להיות כמו אידיאל שלו. אבי הנביאים הוא נחשב היה, אבי התורה. כן, בדימוי של אותו בן אדם הוא חושב שהוא לא יכול להיות צדיק כמו משה רבנו. עכשיו, ואז הוא הביא טיעון. הוא אמר, מה ההוכחה שאי אפשר להיות צדיק כמו משה רבנו? הוא אמר, כי אם היה אפשר, אז איך זה יכול להיות שכל אותם רבנים שניסו וניסו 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 לא הצליחו? זה טיעון מעניין. זה טיעון רציני, טיעון מאוד רציני. אבל זה טיעון משפח. חכה רגע. אמרתי לו, רגע, בשמציאו את החשמל, איך יכול לצמר אנשים ניסו ולהצליחו, פתאום אחד יצליח. עכשיו, שנייה. ואז הוא אמר לי, לא, זה סיפורים. אבל אז היה שם עוד משהו מעניין. הוא אמר לי, כי בסיפורים שמספרים על הצדיקים, אז מספרים שהם למדו תורה במסירות נפש. אז הוא אומר, אם צדיק כזה גדול שלמד תורה במסירות נפש לא הצליח להיות משה רבנו, אז איך אתה אומר שאפשר להיות משה רבנו? אז הוא במסירות נפש למד תורה, ובכל זאת הוא לא נהיה משה רבנו. אז אני אמרתי לו, מה אמרתי לו? אמרתי לו, תראה, יכול להיות שהוא למד תורה במסירות נפש, אבל הוא למד דבר לא נכון. זאת אומרת, לא, זאת אומרת לדוגמה, אמרתי לו, תראה, האם משה רבנו נהיה משה רבנו בזכות זה שהוא למד תורה? הוא היה משה רבנו בסיפור, בזכות זה שהייתה לו ענווה, לדוגמה. אמרתי לו, האם אותו רבי שלמד תורה מסירות נפש, האם הוא מסר את נפשו להיות בענווה? האם הוא מסר את נפשו לזה?
ואז הוא עוד פעם הביא לי איזה טיעון, ואמר לי, תסתכל, הוא מסר את נפשו, למה אתה אומר שהוא לא מסר? עכשיו, מה זה בעצם אומר קודם כל לנו? זה אומר שבן אדם אומר, הנה, ניסיתי, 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 אני מוסר את נפשי ואני לא מצליח. אבל אולי אתה מוסר את נפשך בדבר הלא נכון. בדבר הלא נכון. אולי בצורה לא נכון. בצורה לא נכונה. עכשיו תסתכל, עכשיו איך זה קרה? עכשיו איך זה קרה? אז בהתחלה הוא אמר לי, תראה, היה מיליארדים של אנשים שניסו להיות משה רבינו ולא הצליחו. אחר כך שאמרתי לו, תקשיב, אבל אולי הם ניסו בצורה לא נכונה, אז הוא צמצם בצורה. אז הוא אמר לי, תראה, אבל היה מיליונים של אנשים שניסו ולא הצליחו. מיליארדים, מיליונים. הוא אומר לי, אבל הנה, מיליונים אנשים ניסו להגיע לענווה ולאמונה, במסירות נפש לאמונה, אבל לא הגיעו. ואז מצאתי לו עוד איזה משהו. אמרתי לו, אתה יודע מה ההבדל היחיד בין משה רבנו לכל השאר? מה ההבדל היחיד בין משה רבנו לכל השאר? שלמשה רבנו, לא, במה משה רבנו עבד את אלוהים שונה מכל השאר? שלמשה רבנו לא היה את משה רבנו על הראש. זה הבדל המפתח. אמרתי לו, כי כולם... מה אמרתי לו? אמרתי לו, תגיד לי, ואם הייתי שואל את הרב שלך, אם אפשר להיות משה רבנו? אני אצביר לך מה זה אומר. זה בדיוק מה לפרופסור. והדימוי הזה הורס אותך, כי אתה רוצה להיקר. לא, יש פה בעיה יותר חמוכה. יש פה בעיה עוד יותר חמוכה. כן, נכון, עוד יותר חמוכה, סתכל. אמרתי לו, תגיד לי, ואם הייתי שואל את הרב שלך, אם אפשר להיות משה רבנו, מה הוא היה אומר? הוא אמר לי, ברור, נגיד שאי אפשר. אמרתי לו, אתה רואה? וזה, והוא אומר לי, וכולם כאילו שאי אפשר להיות יותר ממשה רבנו. אמרתי לו, בגלל זה, הם לא נהיו משה רבנו. הם לא רוצים להיות משה רבנו. כי מה שאני בעצם בא לומר... יש לי פה סיפור. לא, מה שאני בעצם בא לומר, משה רבנו בסיפור, אמרתי לו, הוא הלך ישירות מול אלוהים. הוא אמר לאלוהים, אני רוצה לראות אותך. עכשיו, אתה אלוהים, רוצה לראות אותך. עכשיו, אמרתי לו, אבל אתם, אלה שבאו אחרי משה רבנו, הם כבר אמרו, אני לא יכול להיות יותר משה רבנו. משה רבנו ידבר עם אלוהים, והוא יגיד לי מה לעשות. כבר מראש צמצמו את עצמם. אז ברגע שאתה מצמצם את עצמך, אז הוא אומר, אבל ניסו, ניסו, ניסו. אמרתי לו, אבל יש להם דבר אחד שהוא העקב אכילס שלהם. שהם האמינו במשה רבנו. אתה יודע למה לא נעשה כמו משה רבנו? כי האמנת בו. זאת אומרת, ברגע שהצבת על עצמך לימית, עבוד לך הסיפור. אז זאת אומרת, מה שאתה אומר, רגע שיש לך אמונה, האמונה... ואף על פי כן, ואף על פי כן אני רוצה להגיד, הם לא נהיו משה רבנו, לא בגלל שהם האמינו במשה רבנו, מסיבה אחרת. בגלל שהם לא עשו את מה שהם כן חשבו שהם יכולים לעשות. זאת אומרת, לא יצויר שיקום בן אדם בבוקר ויגיד, אני לא יכול להיות עושה משה רבנו. אז אוקיי, ואז אני שואל אותו, וכמו מי אתה יכול להיות? אני יכול להיות כמו... נגיד, קוראים לו יציק, אז הוא יגיד לך, אתה יודע, אני לא יכול להיות כמו משה רבנו, אני לא יכול להיות כמו אף אחד, אבל אני יכול להיות כמו יציק. עכשיו, אבל האם באמת אתה נתת את המאה אחוז של יציק? כשתיתן את המאה אחוז של יציק, אתה תגלה שאתה יכול להיות אלוהים ואתה תהיה אלוהים. זאת אומרת, זה לא רק שהוא אומר לך, תקשיב, מה אתה רוצה שאני אהיה משה רבנו? הקטע שגם את מה שהוא חושב שהוא יכול לעשות, גם את זה הוא לא עושה. ולכן... אתה רוצה להיות משה רבנו בכלל. אבל קודם כל... לא, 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 אתה לא מבין, בדימוי. לא מכיר אולי איזה מהדעת, לא יודע, לא מכיר... לא, להיות משה רבנו, הכוונה, להיות האיש הכי מאושר בעולם, בדימוי שלנו. זה לא אומר שמשה רבנו היה מאושר, אבל... לא, בדימוי שלנו, בדימוי, בדימוי. להיות משה רבנו, זה לא אכפת לי תהיה משה רבנו, להיות משה רבנו, הכוונה, האם אתה יכול להגיע לשלמות שלך? זאת השאלה. האם אתה יכול להיות אלוהים? זאת שאלת המפתח. עכשיו, ואז הוא אומר, אי אפשר. משה רבנו באמת לא נכנס. מה שהוא הכי רצה, הוא לא יסיר. משה רבנו. מה היה אחרת? ברז בסוף. ומה היה החטא? שמשה רבנו לו שני חטאים. שהוא אמר, אמרו לו, תקים למכה? אני אספר, לא, זה מה שהוא חשב שהיה החטא שלו. אני אסביר לך מה החטא שלו. הוא חשב שזה החטא שלו. עכשיו אני אסביר לך מה אני חושב שהחטא שלו. אני חושב שאני יודע מה החטא שלו. מה החטא שלו? בסדר, דיברו, הם אכלו לא בני סמים. אני לא צוחק, עושה לך מסיבה שם, אני אמין את זה כבר. עכשיו בוא נתאר. עכשיו בוא נתאר. עכשיו בוא נתאר. היו לו שני חטאים. חטא אחד זה שהוא התפלל אלוהים להיכנס לארץ ישראל, וכשאלוהים אמר לו, אל תתפלל אליי יותר, הוא הפסיק. זה החטא הראשון. החטא הראשון זה שהוא הקשיב לאלוהים, שאלוהים אמר לו, אל תתפלל. רבי נחמן מה אמר? אמר, אם אני אגיד לך לא לבוא אליי בראש השנה, אתה צריך לבוא. וגם אני אגיד לך, אני אוסר עליך לבוא, אתה תבוא. וגם אם לא אני אגיד לך, אל תבוא, אתה תבוא. מה בעצם רבי נחמן אמר? שגם אם אלוהים אומר לך, אל תיכנס לארץ, אל תתפלל, תמשיך. תקש. אז הוא לא עמד בניסיון. אבל החטא היותר גדול של משה רבנו,
זה שהוא חשב שהוא צריך להיכנס לארץ. זה היה החטא הגדול. כי הוא בכלל לא היה צריך להיכנס לארץ. כאילו זה שהוא חשב שיותר טוב בארץ ישראל, זה היה שורש החטא. כאילו הוא לא היה צריך בכלל להתפלל את ה-512 תפילות. אני רוצה להגיד את המוסר שלו. מה המוסר הזה? יש פה ככה. אתה יודע למה אתה לא מאושר בשלמות? כי אתה לא מתעקש עד הסוף. אבל אתה יודע למה באמת אתה לא מאושר בשלמות? כי אתה חושב שאתה צריך להתעקש בכלל. אתה צריך להבין שפה זה טוב. אבל צריך להתעקש, זה גם להיכנס וגם לא להיכנס. זה פה עניין. אני בא להגיד, אתה לא מאושר כי אתה לא מוכן ללכת עם זה עד הסוף. אבל אתה לא מאושר כי אתה חושב שאתה צריך ללכת בכלל. אתה גם לא צריך ללכת בשום מקום. אז אני שואל את השאלות שלי, אבל צום עוד פעם, אני חוזר לזה. אני תמיד כאילו באיזשהו מקום מניח. אני לא מדבר, אנחנו אחר כך. זה בנפרד. בסדר, בנושא נפרד. אני רק רוצה לסיים את העניין של העושר. של המשה הזה. אבל תסתכלו, זה פשוט דברים מדהימים, כאילו, הגישה של האנשים מדהימה אותי. למה מדהימה? ניסיתי לדבר איתם, ואז אמרתי להם, לא משנה מה בן אדם, ניסיתי להסביר להם, לעשות להם את זה בצורה של מקיף. ניסיתי להסביר להם, אנחנו מדברים עם יכול להיות כמו משה או לא יכול להיות כמו משה, אבל יש לימיט אחר, הלימיט הוא שאתה לא יכול להביא מעבר לשכל שלך. ולמרות שאתה לא יכול להביא מעבר לשכל שלך, אף על פי כן, אם אתה תתאמץ, אז החוכמה תפרוץ לתוך האינסוף דרך כתר. יש לנו בקבלה, יש לנו אינסוף, כתר חוכמה. ואז, אם החוכמה מנסה להגיע לאינסוף, יש כתר שמפריד בין האינסוף לבין החוכמה. אבל מה שמוסבר זה שאם אתה תקה במוח בתוך הכתר, סברתי לכם את זה פעם, תקה בתוך הכתר, אתה תצליח להבין את האינסוף ברצון משוב. כמו בסרט הזה שעשינו, היה מתגלגל בשער, בסרט המצוין. אולי, לא ראיתי, לא יודע, עכשיו, מה קרה עכשיו? כשהסברתי להם את זה, אמרתי להם, תראה, אם אתה יכול לפרוץ את המחסום הכי גדול של עצמך, שהוא השכל, אז מה זה לא משנה אם אתה יכול לפרוץ משה רבנו או לא? הסברתי לו, ולמה? ולמה זה עובד ככה? כי לפני מי היית לפני שהיית? היית אלוהים. היית כאילו, עכשיו אתה יושב פה, אמרתי לו, אתה יושב פה. אבל מי היית פעם? היית אלוהים. מה זאת אומרת את אלוהים? כי לפני שאלוהים ברא אותך, מי היית? אלוהים, היה כל אחד. ואז התחלתי לדבר, אז מה הוא טען? הוא אמר לי, תקשיב, השיחה הזאת לא מקדמת אותנו לשום מקום. למה? למה? ואז אמרתי לו, למה? למה? אז הוא אמר, לא. אז הוא אמר, כי הוא לא מבין את המושגים האלה בקבלה, והוא לא עושה. עכשיו, לא אני יצא את זה, אני... הוא לא שילם לי, אז לא רציתי להתאמץ עבור. עכשיו. אבל אמרתי לעצמי, אותה גישה בדיוק, הוא יכל לעשות הפוך. הוא יכל להגיד, תראה, אני לא מבין את המושגים האלה, אז תסביר לי אותם. או בוא ננסה להבין מה שיש מאחורי המושגים האלה. זה התנגדות של פחד. אבל לא, ברור זה של פחד. זה מה שהוא אמר, הוא אמר, זה מכניס לי, הוא בהתחלה ניסה להגיד שזה לא מקדם אותו. אז אמרתי לו, תגיד לי, אבל גם אם זה לא מקדם אותך, אבל אני בא מתוך רצון לדעת את האמת, אולי תאיר לי את הדרך. אז מה אם אני לא מקדם אותך? כאילו מה, ואתה לא, אולי תקדם אותי?